הלו. הלו, דיוויד, אתה עוד ישן? אתה לא יודע שזה לנו מחר. עוד לא הגשת לי את הסיפור, אני משתגע. אני משתגע, אני בלחץ היסטרי. אל תיגע, אני עובד על משהו פסיכי. עד הלילה זה אצלך. כדאי מאוד שזה יהיה מוצלח, כי בחודשיים אתה כותב רק סבל. דיוויד, זה החסד האחרון שלך. חיכיתי לך בשער והיה לי קר. פחדתי שתסעי מכאן ולא תחזרי. הסתכלתי על הכביש והתבוננתי בשתי הצלליות שלי. האחת כהה והשנייה חצי שקופה. הבנתי שזה בעצם אני, לחוד, בין שני הצללים שלי. בתקופה ארוכה אני מפוצל בתוך עצמי. יש בי מחשבות שעולות מעמקי נשמתי. והמחשבות האלה לא מתחשבות בכוח הכבידה. הן עולות למעלה. הן משגעות אותי. לא אותך. ואז, כשמופיע הצל השני ואומר אולי, מתחיל להתרוקן. ועד שהצללים שבי לא יהיו מסונכרנים, אני אמשיך לחזור. וללכת לאיבוד. מה אתה אומר? כישרון, אני חושב שאתה מתחיל לאבד את זה. אני חושב שאתה מתחיל לאבד את זה. אבל לא מצליח לזהות את הקסם ביצירה שלי. זאת היצירה שלי. אתה בסך הכל הכלי. רק בזכותי אתה יכול להתבטא. מה? על מה אתה מדבר? אתה הכלי. בלעדי אתה סתם שיכור עלוב שתקוע במקום. לך תזיין! הבירות הלכו ונגמרו, ואיתן גם היתרה של החשבון בפאב. החיים מלאים בחלונות של הזדמנויות שנפתחים ונסגרים. אבל הם אף פעם לא נעלמים, הם רק עוברים למישהו אחר. אני הלכתי לאיבוד. לא, באמת. יש פה כתבת של מילים כדורבנות, אני רוצה שתפסיק לדבר שטויות. תן לי צ'ייסר מהוויסקי הכי מגעיל שלכם. בטח מה שאני שותה. היי, אני דיוויד. מעיין. האמת היא שגם אני מכירה אותך, אני קוראת את הסיפורים שלך במגזין. יש לך כישרון. כן. הוא פה. איפה שהוא? מיכאל? פיינקון אייס, בבקשה. אני שחקנית תיאטרון. וואלה, האמת שבדיוק התחלתי לכתוב מחזה. בן פומנה. מוזת הטרגדיה והשירה, נושפת מכף ידה טיפות קטנות של מוזה בכיוון השניים. אז איך החיים מה שעזבת את דיוויד? לא קל להיות לבד. נמאסתי שהוא היה מטשטש אותי עם אלכוהול כל הזמן. זה לוקח אותי כמובן מאליו. ואתה יודע, המוזה שלי לא שווה כלום בלי הכישרון שלך. אם הוא היה מתנצל, לא היית חוזר אליו? בחיים הייתי חוזר אליו. עזבי אותך מהדפוק הזה. ספרי לי קצת על עצמך. מה אתה רוצה לדעת? איך היית בתור ילדה? אתה יודע שלא דיברתי עם אף אחד עד גיל 6? הייתי הולכת לשדות וכותבת ג'בלולים ועושה מהם מוביילים. מה איתך? אני הייתי ילד מופרע לגמרי, הייתי גונב המון. גנבתי מגזינים, מדבקות, אפילו פעם גנבתי איזה כלב שהיה קשור לעמוד. הייתי כותב מחזות ומשחק בהם את כל הדמויות. שחקן נשאר שחקן. אני מקווה שאיתי לא תשחק. למה אני בלי בגדים? תקשיבי, שכבנו. מה, את לא זוכרת? לא.
אבל זה קורה לי לפעמים. יש לי מין קצרים כאלה במוח. פעם פשוט הייתי מקבלת טיפולי חשמל. אבל עזוב, אני כבר אספר לך על זה בבוקר. אוקיי. קצת הזוי מה שקורה פה. אל תדאג, מאמי. פעם בה אני אזכור. שיט! תגיד, יש לך משהו לעשן? וואלה, לא. אבל נראה לי שיש אגוז מוסקת. אפשר לנסות לעשן את זה? נראה לי שאני הולכת להתנחל אצלך הרבה בזמן הקרוב. האמת שבדיוק רציתי לקנות צ'יפ שחוסם רגשות. לא, אל תקנה. יש לי אחד ספר. בוא, אני אתקין לך אותו. רגע. אבל מה יקרה אם אני ארצה להסיר את הצ'יפ? נא. רק אני יכולה להסיר אותו. קשה למצוא מסטיק כשאתה דלוק מאשר טיפה כשאתה סחי. תפתח לס. כן? איך הדלקה טובה? ממש, בדיוק נפתח לי. ואיך ההרגשה? זה כאילו העולם הוא קובייה הונגרית ופתאום הכל מסתדר. הכל נראה כל כך הגיוני. ואז הקובייה מתחילה להתבלגן מחדש. אחרי לילה, שלעולם לא נשכח, ולעולם לא נסתור. זה רק אני או שהכוכבים נראים ממש קרובים? הם נופלים ומתפוצצים. הזוי שכל אחד רואה את זה בראש שלו. אבל שנינו רואים את אותו הדבר. בואו! אתה לא יודע מה קרה לי השבוע. נתתי רסי על הקיר מתוך שינה. כאילו שהמוח שלי אומר לי, אוקיי, פה יש קיר, אתה צריך להסתובב לצד השני. ואז את התמודה שלי עובד עליי ואומר לי, זה בסדר אחי, אין שם קיר, זה בסדר. ואז... פיתרו אותי ממילים כדורבנות. אמרו שאני לא מספק את הסחורה יותר. איזה חרות? אז מה אתה הולך לעשות? יש לי את החלטורות הרגילות שלי. הדוגמנות בעירום והניסויים הרפואיים. רק תיזהר עם הדברים האלה, אתה אף פעם לא יודע מה באמת הם מכניסים לך לתוך הגוף. אללה בבאללה. אפשר שלוק מהבירה שלך, אחי? דנה, אני רוצה שתביא לי סטירה. עם יותר רגש. עם רגש, דנה. אולי די? בכל דרך. הסר מצווארי הצנוע את כובדה של זו השלשלת ומטוש אותי שם. נידחת בביתי אשר באבן. אוקיי. אני אמור להבין למה את כועסת עליי?
אתה באמת לא יודע. זה מדהים. זה פשוט מדהים כמה אתה יכול להיות מנותק. אתה יודע שלפעמים אני מסתכלת לך בעיניים ואתה... אתה לא נמצא שם. כאילו הנשמה שלך טובה. ביי, דיוויד. ביי, מאמי. ביי. הכל בסדר איתך? מי את? מצחיק. דיוויד, אתה משגע אותי, אני לא יכולה יותר. אני מצטערת. כבר כמה חודשים שאני מרגישה כאילו אני נמצאת במין משולש יחסים עם שני גברים שלא מכירים אחד את השני. אתה בן אדם של מילים, אבל תמיד שותק ברגעים הלא נכונים. אני מבינה, גם לי יש חורים שחורים בראש, ואני לא זוכרת דברים, אבל מאמי, לך יש חורים שחורים בנשמה. טוב, אני צריכה ללכת. ביי. Once again we are in jeopardy. Our crimes are aging just like you and me. For love is more than a dream. And I believe in walls of mystery that block the sun from everyone. When I wake up, you'll be gone. And all that will be left is in my hand to write a memory of love that's dead, echoes from a distance and fades away. תגיד, בדלת הפעם למישהי? בכולן. וואלה. תעוף מפה. כישרון, מה אתה עושה? תלשתי אותו, כימטתי אותו, הדלקתי גפרור ושרפתי אותו. היצירה בערה לי בבטן, אז היכיתי אותה ושרפתי אותה. רשמתי על הדף, אין אתמול, אין מחר, יש רק עכשיו ועכשיו נגמר.